ברוכים הבאים לאחת החנויות המיוחדות ביותר בירושלים. מי חשב שחנות מטאטאים יכולה להיות כל כך יפה? בתוך מבנה עותמני נמכרים אין ספור סוגים של מטאטאים. אבל הדבר המפתיע ביותר בחנות הוא דווקא החצר והסיפור שמאחוריה. את כל המטאטאים מכינים עובדים עברים, ערבים, פלסטינאים, שמגיעים הנה מדי יום מרחבי ירושלים, אך גם מבית לחם, חברון, רמלה ושכם. במיומנות רבה, מאגדים העברים את הסיבים לקבוצות, מלפפים, מחברים אותם ללוחות עץ, ובהמשך גם חותכים אותם באורך שווה בעזרת גיליוטינה. למרות שאינם רואים דבר, ידיהם מבצעות את המלאכה בעדינות. מדי שעה יוצאים העובדים להפסקה, נהנים מכוס קפה שחור ונותנים לידיים לנוח קצת. זו גם הזדמנות לשוחח איתם ולהכיר אותם באופן אישי. את המפעל המופלא הזה הקים אדם בשם סובחי דג'אני כבר בשנת 1932. בתחילה הוא שכן ליד שער יפו, אך אחרי שהוא נפגע במלחמת העצמאות נדדו העובדים לכאן, אל רחוב ויה דולורוזה ברובע המוסלמי. מרגש לשבת לצד העובדים העברים, להביט במלאכתם ולהבין שאם לא היו מגיעים לכאן, היו כנראה יושבים בבית חסרי מעש. העבודה היצרנית במפעל הקטן גורמת להם להרגיש קצת יותר שווים.